כשאתה לבד עם מטרה אחת, כשאתה מכיר את עצמך ומשתמש במאפיינים שלך, כשאתה מבין שסוד ההצלחה הוא להיכנע לאללה עם כוחות בלתי מנוצחים, כשאתה ממהר לעזור, כשהאמת יוצאת לאור, כשהשלשלות נשברות, כאשר המדוכאים מגיבים למדכאים, כשאתה מבין שמטרת החיים היא להיכנע לאלוהים, כשאתה פותח את הלב שלך ורואה עם הלב שלך, כשההרפתקה מתחילה, כאשר דלת השינוי נפתחת לרווחה, כאשר הדפים משתנים בזה אחר זה, כשהאמת מנצחת על השקרים, כאשר הרעות מתחילות להיעלם בזה אחר זה, כשאתה נולד מחדש מהאפר שלך כמו עוף החול, כאשר אתה מפעיל את המלכודות, כשאתה יוצא להתקפה, כאשר אתה משתחווה לנשמתך ושולט בגופך, אתה זוכר את הרדם. כשההרפתקה מתחילה, כאשר שלשלות נשברות, כאשר המדוכאים מגיבים למדכאים, כשאתה מבין שמטרת החיים היא להיכנע לאלוהים, כשאתה פותח את הלב שלך ורואה עם הלב שלך, כשההרפתקה מתחילה, כאשר דלת השינוי נפתחת לרווחה, כאשר הדפים מזנים בזה אחר זה, כשהאמת מנצחת על השקרים, כאשר הרעות מתחילות להיעלם בזה אחר זה, כשאתה נולד מחדש מהאפר שלך כמו עוף החול, כאשר אתה מפעיל את המלכודות, כשאתה יוצא להתקפה, כאשר אתה משתחווה לנשמתך ושולט בגופך, אתה זוכר את הרדם.